טוב, ערב טוב. אנחנו לומדים כמו קדושת אדמו"ר, צמח צדק, קודש הקודשים, דין עבד עברי, דרך מצוותיך, שיעור שביעי. עכשיו אנחנו מדברים על הידיעה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מי שלא היה בשיעור הקודם, שזה היה לפני שבועיים, כדאי לו מאוד לחזור על זה, כי בלי זה לא תצליחו להבין את הנושא של ידיעה. טוב. זה למעשה הבחירה והידיעה. זה הבחירה והידיעה שזה נושא מאוד מאוד מורכב ביהדות, מאוד גדול. יש בו המון דעות, וכל הדעות נכונות, כי הכל שאלה איפה זה באיזה עולם בזה, באיזה ספירות זה, אז הכל אמת, רק צריכים לדעת כל דבר מה מקומו. עכשיו, צריך לדעת בצורה הכי ברורה, ואינה משתמעת לשני פנים, שיש בחירה לכל יהודי למטה. יש לו בחירה. הקדוש ברוך הוא ידע שהוא יבחר ככה, נכון. אבל הידיעה שלו היא במקיף של הקדוש ברוך הוא, לכן זה לא פועל עליך. צריך לדעת בצורה הכי ברורה, יש ידיעה לקדוש ברוך הוא למעלה, שזה במקיף לגביך, ואז ממילא זה לא פועל על הבחירה שלך. יש בחירה מוחלטת למטה. זה מה שכתוב פה, בבחירה יש אף על פי כן למטה. אפילו שהקדוש ברוך הוא יודע מה תבחר, והנה זה מה שכתוב פה, כי ידיעה זו שבעצמותו היא מקיף, זה מקיף עליך, האור המקיף לא פועל על ההחלטות שלך, ואינה מכרחת, כי אין הנברא מתפעל מזה לפי שהוא מקיף. עוד הפעם, צריך לדעת שלמטה יש בחירה, זה מבהיל כמה שיש בחירה ליהודי. מבהיל. למה? מילא הוא עושה את המצוות של הקדוש ברוך הוא, אז טוב, אז הוא בחר נכון, אז זה לא מבהיל, זה נפלא מאוד. אבל אדם יכול לעשות הפך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לא לשקר, הם שקרים. יש מי שמשקר. הקדוש ברוך הוא אמר לא תגנוב, ויש מי שגונב, והקדוש ברוך הוא אמר לא תרצח, ויש מי שרוצח. זאת אומרת שהבחירה היא עד כדי כך, כאילו להכריח את הקדוש ברוך הוא לתת לי את הכוח לעשות את העבירה נגד הרצון שלו. כן, זה מבין. רגע, רק שנייה, יש לי טלפון פה. הלו? כן, עוד הפעם, אני לוקח את הקופסה הזאת, מאיפה יש לי כוח להרים את הקופסה הזאת? הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח. עכשיו, אם זה לא קופסה שלי, זה קופסה שלך, ואני לוקח לך את זה בלי ידיעה. מה זה? זה גניבה. מאיפה יש לי כוח לגנוב? הקדוש ברוך הוא נותן לי את הכוח. אבל של מי היה הרצון? של מי היה הבחירה? הבחירה הייתה של הבן אדם, של היהודי. אז יש בכוח של היהודי לבחור נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. כמה דברים הקדוש ברוך הוא רוצה? 248 מצוות תעשה כשיש בית המקדש, 87 פז מצוות כשאין בית המקדש. היום יש לנו רק 87. 87 דברים, מצוות הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כמה מצוות הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה? 365 שסה מצוות לא תעשה, אבל יש ליהודי אפשרות לעבור על מצוות תעשה, לא תגנוב, יש לו אפשרות לעבור על זה, ודאי שיש לו. אז לכן הבחירה היא מבהילה. למה היא מבהילה?
כי אתה יכול לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא עם הכוח של הקדוש ברוך הוא. לקחת את הכוח של הקדוש ברוך הוא ולגנוב. לכן זה מבהיל. עכשיו, לעניין שלנו. אז יש בחירה למטה מוחלטת, אבל מה שהקדוש ברוך הוא יודע מה תבחר, זה רק במקיף. למה זה במקיף? כי איפה הידיעה של הקדוש ברוך הוא? בעצמות שלו. וזה שהידיעה היא בעצמות, אז זה, לגבינו זה מקיף. היות בזה במקיף, הידיעה של הקדוש ברוך הוא אינה מכרחת, כי אין הנברא מתפעל מהמקיף, ואז יש לו בחירה עצומה, לא סתם בחירה, יש לו בחירה עצומה. מה שאין כן דעת תחתון חולה, מה שכתוב בידי אלוקים, רוצה לומר שהגיע הידיעה בדעת תחתון בחינת כלים. ועל דרך זה גם העבירה שאדם עושה. אז ככה, יש דעת עליון שהקדוש ברוך הוא יש ואנחנו עין, ויש דעת עליון שהקדוש ברוך הוא יש ואנחנו עין, ודעת תחתון שאנחנו יש מעין. אז על דרך זה שבדעת תחתון יכולים לעשות עבירה, כי אנחנו יש. אבל מאיפה מעין? ועל דרך זה גם העבירה שאדם עושה, אחר שעשה והגיע בדעת תחתון, אז הוא עשה בדעת תחתון. מה הוא עשה בדעת תחתון? הוא בחר לא נכון. יש לו רצון לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא, ואוי ואבוי שיש לו רצון כזה. אתן לכם עוד דוגמה. כתוב בגמרא דוגמה כזאת, יש לפניו בשר כשר, בשר חזיר. והוא לא יודע איזה מהם חזיר ואיזה כשר. אז עכשיו הוא אוכל אחד מהם. הוא לא יודע אם הוא אוכל כשר או אוכל חזיר. הוא צריך לעשות תשובה או לא, הוא אוכל את הכשר. הוא צריך לעשות תשובה או לא, הוא אוכל כשר. צריך לעשות תשובה או לא. Anybody home? ברור שהוא צריך לעשות תשובה. למה הוא צריך לעשות תשובה? כי הוא לקח על עצמו 50% סיכון שעובר על הרצון של הקדוש ברוך הוא. עכשיו ניקח דוגמה אחרת. חתיכה אחת כשרה ו-999 חתיכות לא כשרות. הוא אכל אחת מהם, הוא לא ידע איזה הכשרה. אכל אחת מהם, אכל את הכשרה. אז עכשיו, כמה הוא היה מוכן יותר לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא? 999 חלקי אלף הוא היה מוכן לעבור על זה יותר מאשר 50%. אבל לא הבעיה אם הוא ידע או לא היה ידע, הבעיה היא שהוא היה מוכן לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא סובב שהוא לקח את החתיכה הכשרה, אבל אם הוא אז קדוש ברוך הוא היה מסובב שהוא לוקח את הכשרה, הוא אומר, גם במחשבה וגם במעשה, על הרצון של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מה הדוגמה לזאת שאדם, עבירה שאדם עושה אחר שעשה והגיע בדעת תחתון. מה זה דעת תחתון? שהוא רצה לחתוך. עוד הפעם, חברים יקרים, עוד הפעם, יש לו שתי חתיכות, כך כתוב בגמרא. הן נראות אותו דבר, שתי החתיכות. אחד בקר כשר, אחד בקר טרף. מותר לאכול את זה או לא? והוא לא יודע איזה כשר. מותר לאכול את זה או לא? ברור שלא, למה לא? כי אם הוא ייקח אחת, נגיד שהוא לקח את הכשרה, אבל הוא לא יודע שהוא לקח את הכשרה. הוא היה מוכן ב-50% לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא. צריך תשובה על זה, נכון או לא? הוא היה מוכן לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא. 50% יש.
עכשיו, אם יש 1,000 חתיכות, אחת כשרה ו-999 לא כשרות, והוא לקח אחת, והקדוש ברוך הוא סובב שהוא לקח את הכשרה. אז זה יותר חמור מהמקרה, זה יותר חמור מהמקרה הקודם, או לא יותר חמור? פה היה מוכן 999 אפשרויות שהוא יעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא, רק אחד מהם לא. אז דרך אגב, מה... אז הוא היה מוכן לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה הרצון. הבחירה שלנו זה הרצון. האם אתה רוצה לעשות את דבר השם, או אתה רוצה לעבור על דבר השם? לאלה שעדיין לא קיבלו את הספר נפלאות הצדיקים ג' כדאי לכם להזדרז. או לשלוח מישהו לכפר חב"ד, או לעבור בעצמכם. עכשיו, ברגע שאדם עשה את העבירה, מה זה עושה? העבירה עושה רושם. עבירה עושה שני דברים. אחד, היא עושה רושם. איזה רושם? של טומאה. איפה הוא עושה את הרושם? בנשמה. הוא עושה רושם, ויש מזה ניקת החיצוניים. אבל לפני שהוא עשה את העבירה, והקדוש ברוך הוא ידע שהוא יעשה את העבירה, אז בידיעה של הקדוש ברוך הוא, שמה אין רושם. מה שאין כן, קודם המעשה, ביות הידיעה עדיין במהותו ועצמותו, לא היה רושם מזה. מצוין, ברוך השם. הספרים לא נמצאים ב... הספרים לא נמצאים במחסן הקטן ליד החנייה, אלא ממש ליד הדלת יש משטח שיש עליו ספרים. תשובה לכמה חלקים. תשובה זה עזיבת החטא. וידוי, חרטה, קבלה לאבא, בקשת סליחה ועזיבת החטא. זה תשובה. אז זה לא קריאת ים סוף. ועוד דבר, כדי לא לחזור על זה, זה קצת, זה כבר הרבה יותר קשה, זה עקירת הרצון. עקירת הרצון לחטא. אם הצלחתם לעקור את הרצון לחטא, עשיתם תשובה מלאה. כתוב, קשה זיווגו של אדם כמו קריאת ים סוף. אז אצל לימור יש עדיין כמה ספרים בודדים, לימור בר שלום, מי שגר בירושלים. אז היות כשאדם עושה את עבירה, אז נהיה מזה רושם, ונהיה מזה ניקה לחיצוניים, מה שאין כן בידיעה במהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ידע שהוא יעשה את העבירה, שמה עדיין, שמה אין רושם מזה, לא היה רושם מזה. ועל דרך זה במעשה המצוות, ודו כתב בכל זה, כי הוא סולת נקייה, אין מצווה חפה, עד כאן בעניין מצווה זו שהקדוש ברוך הוא יש לו עבדים עברים הנעל,
ועובדים כל שש המשית אלפי שני דעבי על מה כל השם, מי זה העבדים של הקדוש ברוך הוא? אנחנו, מי זכה, והלוואי עלינו, מי זכה להיקרא עבד נאמן קראת לו? מי זכה שהקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים את זה בתפילה של שבת, עבד נאמן קראת לו, מי זה? משה רבנו, יפה מאוד, הלוואי עלינו. אז העבדים ועם ישראל, עבדים ובנים, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, אם כעבדים. אז יש לו עבדים עבריים הנ"ל, ועובדים כל שש, מי זה השש האלה? הם שיט אלפי שני, 6,000 שנה שיש העולם. ובשביעי, שזה אלף השביעי, יוצאים לחופשי, ובפרט בכל אחד הוא בירור ששת מידות שבנפשו הבהמית. מה זה עוד שש? הם השש המידות של הנפש הבהמית, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, שהם חסד, אהבה, גבורה, יראה, ועל דרך זה. כידוע, הוא משלחם חופשי במנוחה בשביעית, הוא האלף השביעי, שזה האלף של הסחר, כנל. כמו כן ציוונו הקדוש ברוך הוא להידמות צורה ליוצרה, אז כמו שהוא עושה איתנו דין עבד עברי, ככה הוא מצווה עלינו. אבל כבר 2,000 שנה אין עבד עברי, מחורבן הבית אין עבד עברי. הוא דין קניין עבד עברי, אבל רק שהיה לפני זה, ונשלחה הוא חופשי בשנה השביעית, לפי שעל ידי זה נעורר כן למעלה כל העניין הנפלא הנ"ל, והמנוחה לחיי העולמים. ובזאת סיימנו את המצווה הזאת. בזאת סיימנו את המצווה הזאת. אז